קהילי בני ישראל עבדים. השם רוצה אותנו עבדים. ביד שמיה מוצא מושיע עבד השם. השם רוצה עבדים. רמב״ם מסביר מה זה עבד השם. כותב רבנו הרמב״ם, כללו של דבר, הוא יצר לאדם לעולם בחייו. לא יגרום צער לאף בן אדם לעולם. כך אומר רמב״ם. כללו של דבר, לא יצר לאדם לעולם בחייו. לאף בן אדם לעולם, לא משנה מי הבן אדם הזה, מה הוא עשה לי, מה הוא הזיק לי, מה הוא גנב אותי, אני לא אצער אותו. יהיה מן הנרדפים ולא מן העודפים. ובמילים שלנו, מן המפסידים ולא מרוויחים. זה הכוונה נרדפים. מן הנעלבים ולא עולבים. עליבים אותו, לא סופרים אותו, מתייחסים אליו, לא? אף לא מעליב אף אחד. ואדם שעושה המעשים האלה, עליו הכתוב אומר, עבדי אתה. אתה עבד של השם. עבד של השם. עבדי אתה, ישראל אשר בך התפאר. אני מתפאר בך, אומר הקדוש ברוך הוא. ולכן, כותב רבנו בחי בחובת הלבבות, כשתתייאש היצר מלפתותך, כשהיצר ראה, שהוא לא יכול לפתות אותך לכל מיני דברים, חטאים קשים, אז מה הוא יעשה? ישתדל בך מצד הגאות. ואומר לך, כבר הגעת אל המעלות הגדולות, שהגיעו אליהם החסידים, וראוי לך להראות יתרונך על בני דורך, במאוס אותם ובהפחיתם. אתה צריך לראות אנשים שלא עובדים את השם, למאוס בהם. אשפיל כבודם, ככה אומר, ככה יצר יבוא אליך. ותזכור רעותיהם ותפרסם רוע לבבם, תגיד כמה זה, כמה הם חוטאים, כמה הם רשעים, כמה הם... אתה צדיק, אתה. ותחלימים ותוכיחים עד שיקלמו וישוב אל האלוהים. אשפיל אותם, וזה אותם, רשעים, ארורים, עד שיחזרו אל אלוהים. ותהיה כמו הנביאים, אומר היצר אומר לך, תהיה כמו הנביאים, אומר חובת לבבות. כמו שכתוב, אתה בן אדם, אגד את בית ישראל, ויקלמו מעוונותיהם. ותשיב לו, ליצר הרע, איך הם אס ואכלים, מי שאינני יודע ענייני לבבו ומצפונו לאלוהים. אני יודע מה הולך לו בתוך הלב, אני... איך אני אלך לבייש בן אדם לראות אותו עושה עבירות, אני יודע מה הולך לו בתוך הלב. איך אכלים, כך הוא אומר, איך אני אבזה בן אדם שאינני יודע ענייני לבבו ומצפונו אל אלוהים. ואם בנראה הוא נמאס, אם אני רואה את העבירות שהוא עושה, שהן מוסות, אפשר שאין מצפונו כנראה. אולי בלב שלו הוא זועק לשם, תעזור לי, תוציא אותי עם העבירות האלה. מאיפה אני יודע? אתה יודע מה הולך לו בלב? ואם הנביאים החלימו, הנביאים ביישו את עם ישראל, עשו את זה ברשות הבורא, שהיה משקיף על לבבם ורוע מצפונם. השם אמר להם, זה דור שרוע לבבם. על התא שאתה תראה אדם עובר עבירות, אתה יודע מה הולך לו בלב? הוא מכוון לבבות. איך אתה מחלים אותו? איך אתה מעיר לו? איך אתה מבזה אותו? איך אתה משפיל אותו? איך אתה... אתה יודע מה הולך לו בלב אתה. הייתי בגני תקווה, אומר לי, אחד שאמר מהמועצה, אומר לתורא את היהודי הזה, אחד עם מכנסיים קצרים, כובע קובויים. אמרתי לו, כן, בלי כיפה, חילוני. אומר לי, זה כל יום, גומר את התפילה בבוקר, אצלנו בבית הכנסת, בא עם מכנסיים קצרים לבית הכנסת. ואומר את התפילה, הולך לי איכילוב, כל יום מתנדב משמונה עד ארבע בגריאטריה לשטוף חולים. כל יום. איכילוב זה מעבר לכביש של,
של גני תקווה. אותו כל יום הולך משמונה עד חמש, שמונה עד ארבע, הולך לשטוף חולים. אני יכול להגיע לציפורניים שלו זה? כל יום זה מה שעושה, לא הולך לשבת בים, לא הולך לטייל, לא הולך לעשות ג'יפים, הולך כל היום לשבת לשטוף חולים, סקנים, מסריחים, צועה ושתן. כל יום ככה הולך. כבשיים קצרים יש לו קום עקוב בואים ככה. הוא אומר, חבל לבות, איך אתה מבזה אנשים שעוברים עבירות, אתה יודע מה הולך להם בלב, אתה? הנביאים החלימו, השם אמר להם מה הולך להם בלב, ואתה מי אמר לך מה הולך להם בלב? אבל אני אין בכוח חוכמתי לדעת מה יש בלב, אבות ומצפונים. אני רואה מה הולך לו בלב, אני רואה, אדם צועק, מקליל, אני יודע מה הולך לו בלב, האדם הזה מסכן. אני יודע מה הוא מתפלל, אלוהים, השם תעזור לי, תשנה אותי. תעשו אותי בן אדם נחמד, תעשו, אני לא, אני יודע מה הוא משתדל לאלוקים, אני יכול לדעת, אני יכול לראות. ושמה המצפון הנאמס בעיניי טוב מגילויו הרבה, ואולי מצפונו טוב משלי, אולי בפנימיות שלו פי מיליון ממני, אולי זה. נכון, במעשים אני יותר ממנו, אבל בלב שלו, מי יודע, אולי פי מיליון ממני. אולי אין לו שנאה לאף בן אדם, אני יודע מי הבן אדם, מאיפה אני יודע מי הבן אדם? איך יש לי רשות לבזות אותו? איך? יש לי רשות לזלזל בו, זה יצר רע מה אומר לך, אתה צדיק, תבזה אותו, זה רשע, מרושע, חסר בגן, אתה יודע מה הולך לו בלב, אומר חובת לבבות. אתה יודע מה עובר עליו, אתה יודע במה הוא מתמודד. וגם אם בנראה הוא רע, אני רואה שהוא עושה חילול שבת, אני רואה אותו אוכל קטרף, אני רואה אותו, מה לא? ואם הוא בנראה הוא רע, אפשר שגרם לו זה שכלותו במה שהוא חייב לבורא, ויש לו טענה יותר ממני מפני יתרון חוכמתי על חוכמתו. כי הבורא איננו טובה אדם לפי כחוכמתו. הוא לא למד זה מה שאתה למדת בחיים. הוא לא למד, והוא יושב ברחוב שם שעורים, הוא למד בית ברל, מה אתה? והשם לא תובע את הבן אדם לפי חוכמתו. מה למדת? זה מה שאתה תתבע. מה לא למדת? לא תתבע, אומר השם. הרומח חובד לראות. ואין הבורא יתברך תובע את האדם אלא כפי חוכמתו. אתה יודע מי השם, אתה יודע מה זה תורה, אתה יודע מה זה הר סיני, אתה יודע מה זה עשרת הדיברות, אתה יודע מי זה הקדוש ברוך הוא. ואני יותר ראוי שיהיה נמאס ממנו, אני עם המצוות שלי יותר מאוס ממנו אצל השם. כי אני יודע ולא עושה, והוא לא יודע. מפני יתרון קיצורי, מה שאני חייב בו מעבודת הבורא, ואני ממרא את השם בדעת ובזדון, והוא בשוגג, הוא באונס. הוא לא שוגג, הוא בכלל לא יודע מה זה. הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. אתם מבינים כמה צריך האדם לא ליפול לעצות היצר, תזלזל באנשים, תבזה חוטאים, תשפיל רשעים. מי אתה יודע מי רשע מצדיק? אתה יודע. אתה יודע מי רשע מצדיק אתה. אתה יודע מה הולך לו בלב אתה. הנביאים, השם אמר להם, היה להם נבואה. אומר חובת לבות, אתה נביא? אתה יודע מה הולך לו בלב? ואפשר שרעתו נראית ונגלית, וטובתו צפונה, ואני הפך מזה. טובתי מוגולה ורעתי נסתרת. ומי יודע, אולי רואים את העבירות שלו, אבל מה שטוב בו לא רואים. אני רואה אותו זה, רואה אותו מחל שבת, רואה אותו אוכל חזיר, אני רואה את הדברים הטובים שלו, אני לא רואה. והוא ראוי לרחמי האל וכפרתו יותר ממני.
אתם מבינים מה הגישה של התורה שלנו? אתה בא לבזות בן אדם, אתה? אתה בא לזלזל במישהו, אתה? מי אמר לך שאתה יותר צדיק ממנו? מי? איך אתה יודע את זה? איך אתה יודע את זה? אתה טובותיך נראות, רעותיך נסתרות. הוא רעותיו נראות. טובותיו נסתרות. ומה שנסתר זה חשוב אצל השם, כמו שאנחנו אומרים. אשר נסתרה דרכו, ויסך אלו הבעדו. יושב בסתר? עליון, זה העליון. לכן יהודי צריך לקבל לעשות סוויץ' בראש שלו. אני לא מזלזל באף נברא של השם, אני יודע מי זה צדיק, אולי אני הרשע הגדול. אני אתן לזה זלזל בו, ואני רואה אותו עושה אותו עבירות, אני זלזל בו. יום אחד הייתי באיזה מקום, אמרו לי, כתוב בכנסת רק לאברכים. אמרתי להם, מה זה? אני לא, אנחנו רוצים שרק אברכים יבואו יתפללו פה. אם דבר אחד אני יודע, פה אף תפילה לא עולה לשמיים. פה אף תפילה לא עולה לשמיים, אמרתי להם. הכל נעצר במנורה, לא בתקרה, במנורה. מה זה רק לאברכים? אתה, כשאתה אברך, אתה חושב שאתה יותר טוב ממישהו אחר? אתה... בפתח תקווה, לא זוכר איפה זה. בכנסת, מניין רק לאברכים. אתם אומרים, אם בא מישהו לא אברך, מה אומרים לו? לא, תבוא עם כובע שבוע, אומרים לו. תתחפש לאברך, תהיה קובוי. שים כובע, תתחפש. שקר של הדור הזה. שקר. תתחפש. שים כובע, אני צריך להתחפש, אני צריך להתחפש. אתה יותר טוב ממישהו אחר, אתה חושב? אבל תראה איך הוא זה, והולך עם הבחורה מחובק ברחוב, ותראה. בסדר, את הרעות שלו אתה ראית, את הטובות שלו אתה יודע. אתה את הטובות שלך רואים, את הרעות שלך לא רואים. אז למה אתה בטוח שאתה יותר טוב ממנו? וזכות האחת שלו שוקלת זכויות רבות שלי. מפני שאין משקיף עליה זולתי הבורא. הוא שעושה איזה מצווה, אף אחד לא רואה, רק השם רואה את זה. רואים חילוני, רואים זה. אף אחד לא מתפעל מהמצווה שלו. שם נשק את הספר תורה, שם צדקה, אף אחד לא רואה. חילוני, מה? אז אין משקיף עליה זולתי הבורא, אף אחד לא רואה אותה. ואני בהפך זה. אני רק עושה מצווה, צדיק, צדיק, בא בכנס מוקדם, צדיק, צדיק, וואי, מפני שהנראה שלי, הוא טוב מהנראה שלו. ועבירה אחת שלי שוקלת עבירות רבות שלו. יש עבירתי מחוסה וצפונה ועבירתו נראית ופורסמת. עבירה אחת שלי זה מיליון שלו, מיליון. לא מחובת לב. אני עושה בסתר, אף אחד לא רואה. ועוד, אם יתרד ליבי לפקוד מומי אדם, נתחיל לחפש את הדברים הרעים בבני אדם, אם נעני זה מלעיין בחסרוני, ולעמוד על מומי, אני יש לי זמן להתעסק עם הדברים הרעים של אחרים, אני מה הרעים שלי? כבר גמרתי לטפל ברע שלי, אני מטפל ברע של אחרים, אני... ואני חייב בטיפול מומי כמו החולה אשר תרידה ומדווה ומפקד מדווה מני אדם ורפואת עצמו ורפואת זולתו. אם תאמר ליצר כך, יישבר היצר וינגף מלפניך. זה מה שתענה לו, אני אלך וזול בן אדם, אני. אז מה אם הוא חילוני? מי אמר שאני יותר טוב ממנו? מי אמר שאני יותר טוב ממנו? מי אמר? הוא מחובת לבות. לכן אומר רבנו ארי הקדוש, שזכריה בן יהוידע נרצח בבית המקדש.
ביום כיפורים שיכול להיות בשבת. ולמה רצחו אותו? כי עם ישראל התחילו לעבוד את יואש המלך. אמרו לו, אתה אלוהים. בן 7 שנים יואש במולכו. אמרו לו, אתה היית 7 שנים בקודש קודשים, באו השרים שלו, אמרו לו. כהן, פעם בשניים חס קודש קודשים, עובר לו מחשבה לא טובה, במלאך בועט לו בראש. גוררים אותו עם חבל החוצה. אתה 7 שנים היית בקודש קודשים, החליפו לך, אכלת, שתית, עשת צרכים שם. לא קרה לך כלום 7 שנים. החביא אותו. יהוידע הכהן לקח את אמא שלו, את המנקת שלו ואותו, והחביא אותו בתוך קודש הקודשים. יהוידע הכהן, כשעתליה קמה שחטה את כל זרע דוד. אז הוא החביא אותו בתוך קודש הקודשים. אז השם עשה לו נס. אכל שם, שתה שם, עשת הצרכים שלו שם, בכלל מה קרה. ילד, תינוק הוא היה. עד גיל 7, בגיל 7 עשה מרידה יהוידע, המליך את יואש. מת יהוידע, בא זכריה הבן שלו, באו אנשים, אמרו לו ליואש, שמע, אתה אלוהים? אתה היית 7 שנים בקודש קודשים, אתה אלוהים. לא עושים איזה כוכב, בן אדם שהולך לשירותים, עשו אותו אלוהים. יש חטא יותר גדול מזה? בא זכריה, צעק עליהם יום כיפור. תשמעו מה כותב רבנו הרי. ורוח אלוהים לבשה את זכריה בן ידע. ויעמוד מעל העם. שראה עצמו, אומר המדרש, גבוה מכל העם. אומר הארי הקדוש, והנה זכריה נהרג מפני שחירף וגידף את בני ישראל. ביום כיפור, אנשים משתחווים לבן אדם, אומרים לו, אתה אלוהים. ביום כיפור. עומד זכריה, מתביישו לכם, מפגרים. אתם משתחווים לבן אדם? הוא יומיים לא מתקלח, אי אפשר לעמוד לידו, הוא מסריח. מה אתה משתחווה לו? אומר הארי הקדוש, יום כיפור! והנה זכריה נהרג מפני שחירף וגידף את בני ישראל. למה אתם עוברים מפי השם? וידוע, מי שמחרף לרבים אפילו שהוא צודק נענש. כמו שמצינו באביה בן רחבעם. אני קורא לכם דברי הארי הקדוש מליקוטי תורה. קורא לכם דברי הארי הקדוש. שאין הקדוש ברוך הוא רוצה רק שימליצו טוב על ישראל. אבל הם עובדים בן אדם. ביום כיפור עובדים עבודה זרה. דבר עליהם טוב. מסכנים, לא יודעים, טועים. הם לא מבינים. אני קורא לכם הארי הקדוש. לא רק מפרש. שאין הקדוש ברוך הוא רוצה רק שימליצו טוב על ישראל. לכן נענש. ונתגלגלה רוחו ונפשו בשתי גרי צדק, שמעיה ואבטליון. והיה נפשו של זכריה, כן? כי שמעיה היה נשיא הרוחו של זכריה, ואבטליון אב בדין היה נפשו של זכריה. ולפי שדיבר על בני ישראל, נתגלגל בגרים, שידבקו באלוהים אחרים, דוגמה מה שחירף את ישראל, ואז יחזור לדת ישראל. אתה ביזית את עם ישראל, עבדו עבודה זרה, אתה תבוא בעבודה זרה, אמר לו השם. אתם יכולים להבין מה כתוב פה? הם עומדים ביום כיפור, משתחווים לבן אדם. עומד זכריה, צועק, מבזה אותם. אומר לו, השם, אתה תמות. הרגו אותו בקודש הקודשים. האדם שלו תסס 210 שנים, לא נבלע באדמה. ואמר לו, השם, עכשיו אני אביא אותך בעובדי עבודה זרה, תנשמה שלך. משמעיה ואבטליון. למה? כי אתה ביזית אנשים שעבדו עבודה זרה, עכשיו אתה תתבזה. זה הארי הקדוש, אני קורא מילה מילה. וזהו שהכהן ההוא שחרפן ואמר, יתון בני עממיה לשלום, הוא היה גלגול יואש המלך. אך עם כל זה, מה שקרם עממיה, לנקום ולשלם מה שחירף תחילה את ישראל. לנקום בו על מה שחירף את ישראל. לנקום בו, אומר הארי הקדוש. אז כתוב בגמרא שפעם, שמעיה ואבטליון יצאו, ועלה יצא הכהן גדול מקודש הקודשים, וכולם הלכו אחרי שמעיה ואבטליון. אז הכהן הגדול פגש אותם, אמר להם, מה בני עממיה, בני הגויים אתם? אז למה ככה העליב אותם, אומר הארי? כי זכריה בתוכם, הוא צריך לפגוע בזכריה. אבל מה הוא עשה, ריבונו של עולם?
הוא צעק על אנשים שעובדים בן אדם. למה אתה מבזה אותו? קדשנו במצוותיך, שמחנו בתורתך, סבענו מטובך, סמח נפשנו בשועתך, יאי יאי ותאר לי, יאי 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 לעובדך באמת. היי לעובדך באמת ותא היי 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 לעובדך באמת חן רבנו הקדוש מברסלב כותב איזו מכובד המכבד הבריות אפילו הגרוע שבגרועים שבישראל את הכי נבזה שבישראל, אם אתה לא תכבד אותו, השם לעולם לא ייתן לך כבוד. אתה רוצה כבוד אלוקים? כבוד חכמים? תכבד את הכי גרוע שבישראל, תכבד אותו. אל תגיד לו מילה מעליבה, אל תגיד לו מילה מתנשאת, אל תגיד לו עקיצה, שום דבר. כאילו אתה מדבר עם הרב עובדיה יוסף. כל אדם יהיה בעיניך כרבן גמליאל. אומר רבנו הקדוש. בך רבנו נגילה בך בך רבנו נגילה ונשמח בך בך רבנו נגילה בך רבנו נשמח בך רבנו נשמח בך בך רבנו נגילה נג ונשמח בך בך רבנו נגילה נגילה ונזמחה ברוזה דר לבושה ותשחק לי רונו זה אתה תשחק לי יום אחרון לה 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 la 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 תודה לך השם שנתת את רבי נחמן בעולם תודה לך השם תדעו לכם מי שהולך אחרי תורת בעל שם תודות רבי נחמן זה הוא מאמר בכל הז'יטונים שלו על העולם הבא שלו אתה מאמר בכל הכסף שלך לעולם הבא שלך הימור, אבל זה הימור 100 ל-0, אתה בטוח תצליח. רבנו אומר בפורים, מרדכי בא קרוע עם הבגדים, אסתר שולחת לו בגדים, מה חסר לו בגדים בבית? מה, לא היה לו חליפה? ראש הסנהדרין היה, מה? לך לרב ראשי, תראה כמה בגדים חליפות שלו. מה היא שולחת לו בגדים? אומרת לו, מרדכי, זה לא הדרך, רק לשמוח. תלבש בגדים, נשמח, נרקוד, הכל יהיה בסדר. לא קיבל! מה לה לפקוד צריך? בצרות! היא אומרת לו, לא, יעיוני, לא. בוא נשמח, בוא נרקוד, נעשה שמחה לשים. השם הכריע במחלוקת. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זה. ומרדכי יצא מלפני... בלבוש מלכות ועטרת זהב ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר ליהודים אומר לתו אסתר יא רוחי זה לא הדרך עזוב בחיות בוא נרקוד לשם תגיד לו תודה שמד איסורי קיבולה לא לא צריך לבכות השם אמר, אני אראה לך שאתה טועה. אני אראה לך מה הדרך, תראה איזה בגדים אני אלביש אותך. שמחה, ליהודים הייתה אורה, שמחה, ססון. אומר רבנו הקדוש, אדם בצרה, תשמח עם השם, תבדל אותך מכל הצרה שלך. סיפר לי אתמול יהודי, הייתי בזה, בתל אביב. אומר לי, הרב תשמע, אשתו היה לידת עכוז. אמרו לה, או קיסרי או נהפוך אותו. הלכתי פרופסור קלטי בשיבא.
אמר לי, אני אהפוך לך את היד, אל תדאג. אמר לי, הוא מנסה להפוך, לא מצליח. אבל הקיסר היה לקיסר, הוא לא רגע. רבנו אמר, אני הוא, שהוא עוצר את הרופא, פרופסור, בן 70. אמר לו, רגע. בוא נשיר שיר, תראו יתהפך. אמר לו, מה שיר, מה אתה מפגר? אומר לו, אמר לו, ונהפוך בו, ונהפוך, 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 ונהפוך. הילד יתהפך! התהפך, הם שרו ונהפוך, אין התהפך, אומר הפרופסור היה אמור. לצד השני, הוא ניסה להפוך אותו לצד אחד, זה להתהפך לצד השני. אמר לו, אתה רואה שרת שיר הפרופסור? אומר, תחיל לעשות ככה הפרופסור, תחיל לגרה. אמר לו, מה? אמר לו, אתה רואה את השיר שיר? זמרת יהב ההילי. שיר לשם. טוב להודות. פרופסור קנאתי משי בת שלו אותו טוב היו לזמיר לשמחה עליון היי טוב להודות לשם מתי טוב להודות לשם? שלא הולך לי. שלא לא, לא הולך לי. תודה לשם. טוב להודות לשם. היו לזמיר. טוב להודות לשם. או להגיד בבוקר. ולהגיד ואמונתך בלילו ואמונתך בלילו טוב להיות לשם ולהגיד בבוקר ולהגיד ואמונתך בלילות אי נה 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 אי נה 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 אי נה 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 אי לא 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 אי לא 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 אי לא אי לא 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 אי לא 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 אי לא אי לא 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 אתם מבינים למה זה כל הז'יטונים? אתה מבין למה אתה מאמר על כל הקופה? אם אתה טועה, החולה שלך ימות. אני הולך עם התורה שבעשם טוב. אני הולך עם התורה של האמת, של אנשי הלבב. אלה שתיארו את הלב שלהם מכל קינה, מכל שנאה, מכל מחלוקת, מכל מריבה. אלה שאמרו, אני יכול להרגיש צער של בן אדם יותר מהכאב שהוא מרגיש. בנחמן אומר, בא לבן אדם עם כאבים, אני מרגיש את הכאבים שלו יותר ממנו. הוא לא כל כך כאב לו כמו שאני מרגיש את הכאבים. אמרו, תהיה בריא, תהיה בריא, תהיה בריא. מה תהיה בריא? בא לך בן אדם כאב. אנחנו, אין לנו לב כזה. ונשא אהרון על ליבו. את משפט בני ישראל. רק הלב של אהרון יגיד לך מה האמת. הלב שהיה שמח בגדולת אחיו. הלב ששמח שפותחים ישיבה לידו, יש לו ישיבה, לידו פותחים ישיבה. הוא שמח, איי, הלוואי יצליחו הישיבה הזאת. פתחו מקולת לידו, הלוואי יצליח המקולת הזה. אתה, הלב שלך יכול להגיד מה האמת. אם לא הלב שלך, לך הביתה אתה. הלב שלך כולו טעויות. רק הלב ששמח בגדולת אחיו, הוא לב אהרון הכהן. נשא אהרון משפט בעיני ישראל על יבו. הוא יגיד לכם מה האמת, הלב שלו יגיד. ורעך ושמח בליבו, אומרת הגמרא, שמח בליבו יותר מפיו. כמה הוא אמר לך, אני שמח? אדם הולך לבר מצווה, שבן אדם אומר, אין לי כוח לבר מצווה הזאת. מה אתה לא מתבייש שמח בן אדם? אתה צריך לדעת איזה תענוג, אני הולך שמח יהודי, איזה תענוג. יש לו שמחה יהודי, אני הולך שמח אותו. אוף, אין לי כוח לחתונה הזאת עכשיו, אוף, אין לי כוח.
למה אנחנו רק עצמנו, מה טוב לי, מה אכפת לי מהשני, מה אני... יש שמחה למישהו, איזה יופי, אני איך שמח אותו, איזה כיף, שמח יהודי שיש שמח הוא, מה זה חשוב מה אני? זה לב שיגיד לך מה האמת. קום לשבת לבכות, אומרת לו, אסתר, לך תשמח. תלבש בגדים. עשה שבת, שמחה, תעשה. ולא קיבל, לא, אתה הנביא, מה שאתה מחליט. אתה הנביא. ובשמיים יראו לו מה האמת. מרדכי יצא מלבני המלך בלב... מרדכי יצא מלבני המלך בלבוש מלכות בעטרת זהב ליהוד אורה ושמחה אורה ושמחה ליהודים הייתה אז אתם יודעים למה זכריה בן יהוידע ככה נרצח, מסכן? על מה הוא נרצח? הוא זלזל בעובדי עבודה זרה. ואתה מזלזל באיזה יהודי, אומר הקדוש ברוך הוא, הלך עליך, לא יצר לאדם לעולם בחייו. בחיים לא תזלזל באף אחד. חס הקדוש ברוך הוא על כבודם של הבריאות, על גנבים, השם ריחם על הכבוד שלהם. גנב, השם אומר, שנתבזה וסחב שיער לכתף שלו, תוריד לו. במקום פי חמש, תן לו פי ארבע. גנבים, השם ריחם על הכבוד שלהם, גנבים. אומר רבנו הקדוש, אל תבזה אף בן אדם, אפילו הגרוע שבגרועים שבישראל. אף בילה עליו רע. הוא פי אלף ממני. הוא פי מיליון ממני. פי מיליון ממני. נביא, שחטו אותו ביום כיפורים. אבנים זרקו על הברגות. אומר הרי הקדוש, איך השם נתן להרוג אותו? אדוני, חירפת את עם ישראל אתה. אבל מה אתם רוצים? הם עובדים פסל, עובדים בן אדם. ואחר כך נתגלגלה רוחו ברבי משה גורדוברו, אומר הרי הקדוש, ברמה. ומה בא הרמה ואומר? כל אדם בישראל, כל אדם בעולם, שער בשר לאמאים. כל המבזה הבנים, מבזה האבות. אתה ביזית את הילד של אברהם אבינו, ביזית את אברהם אבינו אותה. במשה גורדוברו תיקן אותו לגמרי את זכריה. ממשה קורדוברו, בעל התומר דבורה. מבינים מה זה? זה דברי רבנו אריה הקדוש. לכן אומר רבי עכו מפולנה, בעל התולדות. אם אתה לא אוהב את הבן אדם, כמו שאתה אוהב את עצמך, אז תוכל להעיר לו מילה בחיים. ואהבת לך כמוך, הוכיח תוכיח את עמיתך. כי את אשר יאהב השם יוכיח. את מי מותר לך להוכיח מי שאתה אוהב אותו, כמו שאתה אוהב את עצמך. אם אתה לא אוהב אותו, כמו שאתה סוכל להגיד לו הערה אחת. אתה רוצה להעיר לאשתך, אם אתה אוהב אותה כמו שאתה אוהב את עצמך, תגיד לה. אם לא, אתה תקבל עונש על הערה הזאת, אפילו הכי צודקת בעולם. אומר רבי עכו מפולנה, את אשר יאהב השם יוכיח. אם אתה אוהב, תוכיח. אם אתה לא אוהב, תשתוק. אל תעיר. מילה, אל תדבר. אם לא, אתה תענש. אתה פגעת בבן אדם. על זה טבע הקדוש ברוך הוא שלא הוכיחו זה את זה. לא אהבו אחד השני שיוכלו להוכיח. הם הוכיחו. אבל הם לא אהבו אחד השני, אז התוכחה שלך זה שקר, זה התנשאות, זה גאווה. אומר רבי עכו מפולנה, ועל התולדות. לכן אומר רבי עקיבא, תומהני, אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. לא יכול להעיר לאשתי, לא יכול להעיר לשכן, לא יכול להעיר לפועק. מה כדרך פרגון שבע? אני יכול להעיר לבן אדם?
מי אני בכלל? מי אני? אוכל הליל לחלי פניו יש ממנו מענה לשון אשר בקלם אשיר אהוזו אבי הרננות ועד מפעליו לאדם מחלב ומאשר שפת הדבדך וביגיד תהילתך לאדם ומהשם מענה לשוק השם ודאי נבדך וביגיד תהילתך. מי מקבל על עצמו? לא להעיר לאף אחד. אני מקבל על עצמי, לא להעיר לאף אחד. לא מעיר. גם שעתיים זה טוב. מה? לא מעירים יותר לאף אחד. לא, תשמע, אתה כזה. אני אעיר לך, מי אני בכלל? מי אני בכלל? אני שאני אעיר לך. לא מעירים. מה זה זכריה בן יהוידע? מה זה הארי הקדוש הזה? שאין הקדוש ברוך חפץ אלא שיליצו זכות על ישראל. אבל הם עובדים עבודה זרה ביום כיפור, ריבונו של עולם. דבר עליהם זכות. לא התכוונו, לא יודעים, מתבלבלים, בלבלו אותם כל מיני אנשים. לא, לא. קורונה. תגיד מה, מה שתגיד לשם ישמע השם. לכן אומר הבעל שם טוב, וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וימיתו עמרם בישראל. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מי זה הנחשים השרפים? אומר הבעל שם טוב הקדוש, אותם מוכיחים שמדבר בגנות ישראל. מה? זה אלה רשעים, אלה זה, עשו התקרב אליהם, עשו התפעיל בכנסת, זה. זה נחשים השרפים, שם ישמור. לפני שיקרתי תורת הבעל שם טוב, גם אני הייתי מהנחשים האלה. אין, מלכם את האמת, לא לימדו אותנו. תורת בעל שם טוב לא מלמדים בישיבות, מסתירים אותו. כי הם יודעים שנלמדו תורת בעל שם טוב, כולם יברחו מהישיבות. ידעו, שילכו לעבוד את השם. אז לא מגלים אותו בישיבות, תורת הבעל שם טוב. אין אותו אפילו בספריות. כי מי שיודע מה זה תורת בעל שם טוב, רץ אל השם בספיד. ספיד רץ אל השם. נהיה מואב בשם. אז הוא אומר, זה הנחשים השרפים. השם ישמור ויציל. תודה לך השם, שאתה לנו תורת הבעל שם טוב, תורת רבי נחמן. השם, תודה לך. איזה טוב השם, איזה... איזה טוב, איזה טוב. היי, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, על רבי נחמן שהבאת לעולם, תודה רבה לך. על רבי נחמן שהבאת. כשהתחלתי ללמד תורת רבי נחמן, קרא לי רב גדול אחד צדיק. אמר לי, אני מבקש ממך, אל תלמד את התורה הזאת. אמרתי לו, כבוד הרב, אי אפשר להסתיר את השם, יש לי מטפחת אף.
אתה יכול להסתיר את השמש עם מטפחת אף, כבוד הרב, אתה לא... אני גיליתי את השמש, אתה רוצה לקחת לי את השמש? אל תלמד תורה הזאת, היא אומר לי. מסכנים, לא יודעים. לא, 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 לא טעמו מטעם עץ החיים, ואכל וחי לעולם, לא טעמו. אתם, יש לכם זכות, אתם טועמים מזה. לא, כל אחד יש לו זכות. יש אנשים אין להם זכות, לא, לא נכנסים לתורה הזאת. יש לו זכות, השם נותן לו לטעום מהתורה הזאת. ואכל וחי לעולם. חי לנצח, עם השם יתברך. כל יום שמחה, כל יום את השם, כל יום חשק לשם. השם יתברך שמו, יגל אותנו גאולת עולמים. לא נעיר לאף אחד, תזכרו, קיבלנו עצמנו. לא מעירים לנו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנה בן הקשה אומר, אתה עוד ברוך זה כל סלם המצוות שנאמר, לפי זה מעצקו יגדיל תורה וידי. אמן, שמרבה מבורך לעולם ומעל מאה יתברך. מן קודם הרשם היה והרע ואמרו אמן.